זמן שממשלת ישראל שיחקה משחקי קואליציה, אמרה על חייהם והפסידה. שרי הממשלה הזדעזעו מהסרטון. מה דמיינתם? אם לא את הנורא מכל. הם חיים שם את הנורא מכל. חיים וסובלים ומתים. הזדעזעתם? תזעזעו. אין עסקה, אין ממשלה. פעם אחת ולתמיד תתייצבו מאחורי הערכים היהודיים שאתם מתיימרים לייצג. אי אפשר לדמיין את תחושת הבגידה וההפקרה שליוותה אותם מעל 300 יום בשבי. הוא ממש הדרג גם אותם. אבל אפשר לדעת שזה יכול היה להיות גורלו של כל אחד ואחד מאיתנו במדינת ישראל של העת הזאת. כל הערכים שהופכים אותנו למי שאנחנו, שבונים את החוסן הלאומי ואת האמון והאמונה של כל אחד מאיתנו, במקום הזה מתפוררים לאבק. הופכים למס שפתיים, לאותיות מתות על דפי מסרים. איך יראה העתיד פה אם במשמרת שלנו תיקבר סופית הערבות ההדדית, הישראליות, כמו שהכרנו אותה? לאן נוליך אנחנו וילדינו את החרפה ואת האשמה אם הם יופקרו למותם, גם מי שעוד נותרו שם בחיים? אסור לנו להפקיר גם אותם. אנחנו, אתם, התקווה האחרונה שלהם. המאבק לחזרתם הוא גם המאבק לחזרתנו להיות חברה חפצת חיים. השבת חיים ושיבה חיים. את כולם עכשיו אנחנו זורקים את מי שנשאר. הצילו אותם, הצילו אותנו. אני אייל קלדרון, בן דודו של עופר קלדרון, שנחטף עם שניים מילדיו, סער בת ה-17 וארז בן ה-12 מקיבוץ ניר עוז ב-7 באוקטובר, ונרקב במנהרות הגיהנום כבר 344 ימים. השבוע כולנו קראנו שוב את עדותה המזעזעת של עדינה משה היקרה, בחשפה את מה שאירע בימים הראשונים בשבי, שבהם עופר וירדן ביבס הוחזקו כלואים במכלאות הטרוריסטים. כבר אז הם הוחזקו בתנאים איומים ובלתי אנושיים, אבל אולי אז האדרנלין החזיק אותם. אולי התקווה שהמדינה תגיע לחלץ אותם ממש בקרוב. היום, אחרי כמעט שנה בגיהנום, הם מוחזקים בתנאים קשים, בהרבה, מיואשים, ודאי כועסים על ההפקרה המתמשכת, וכנראה ללא תקווה בכלל. כולנו נחשפנו השבוע לתיעוד האיום והבלתי נתפס מהמנהרה בכרמל. עדן, אורי, אלכס, אלמוג וארש הגיבורים והאהובים נרצחו באכזריות בדם קר ואיבדו את חייהם. Que su memoria no sea olvidada. למי שעוד לא הבין מה זה גיהנום. La memoria de todos los que han muerto en esta guerra. איך? De los soldados y soldadas. ביתו של עופר, ששוחררה לאחר 52 ימים מהמנהרה בה הוחזקו יחד עם עופר, נאלצה להסתכל בעיניה של אביה ולשמוע משפט שאף ילד לעולם לא אמור לשמוע מאביו. בבקשה, צאי לרחובות, הפגיני והילחמי עליי. אני לא רוצה למות כאן במנהרות. Por favor, ayúdanos a difundir. באיזה עולם, באיזה עולם ילדה בת 17 צריכה לסחוב על עצמה עול כזה? באיזה עולם?